כתוב 4 צדיקים נכנסו לפרדס, עלו לשמיים, בן עזאי, בן זומא, רבי עקיבא, אלישע בן אבויה. בן עזאי מת, אלישע בן אבויה השתגע, בגלל שראו את המלאך יושב על הכיסא של הקדוש ברוך הוא. אז אלישע בן אבויה, הוא אמר, וואו, אני חשבתי שרק הקדוש ברוך הוא יכול לשבת על הכיסא שלו. כשרואים דברים אדירים, זה יכול להיות מסוכן. כשיש ליקוי חמה, לא טוב להסתכל בחמה, זה מזיק לעיניים. בוודאי שרבי עקיבא, הוא היה יכול להשתגע, היה יכול למות. אלא הוא נכנס בשלום ויצא בשלום. למה? מכיוון שהוא קיבל של הכיסא של הקדוש ברוך הוא, יושב מלאך. למה קיבל את זה? הקדוש ברוך הוא אמר, ואהבת לרעך כמוך. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אמרתי לאהוב אחד את השני כמו עצמם. גם אני, כמו שאני אוהב את עצמי, אוהב את זולתי, ואני נותן לו את מקומי.